אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי, כאן בערוץ כנסת אנחנו אומרים שלום לחברת הכנסת רות וסרמן לנדה, חברה בוועדה לביטחון פנים מכחול לבן, שלום גברתי. שלום רב. אני רוצה להתחיל עם שערוריית NSO, הפרסום של העיתונאי תומר גנון בכלכליסט השבוע חושף שימוש אינטנסיבי של משטרת ישראל בתוכנת פגסוס, מבית NSO, ונדמה שהפרשה הזאת, שהתחילה במידה מסוימת כמו אירוע דיפלומטי ישראלי, מגיעה לעומק העיסוק בפוליטיקה הישראלית, ואולי גם מעקב באמת של משטרת ישראל אחרי פעילים פוליטיים. תראה, שמעתי ראיון הבוקר, דווקא ברשת ב', עם בכיר, קצין בכיר במשטרה. שאומר באופן מאוד מאוד מפורש, שאיננו משתמע לשני פנים, שאין דברים בגו. עכשיו, אם יש דברים בגו, חמור, צריך להיבדק, לא במקום לעשות שימוש בתוכנות ריגול, כדי, בוודאי ובוודאי כדי לרגל על אזרחים. הוא אמר מפורשות שאין דברים בגו. מה שנאמר, וזה מה ששמעתי וקראתי ובדקתי, הדבר עוד לא... נדון בוועדה לביטחון פנים, עדיין לא, אני בטוחה שזה יידון, כי אנחנו באמת דנים בסוגיות רבות ולעומק ועם שורה מאוד ארוכה של נציגי המשרדים השונים, הארגונים השונים וכולי, אבל בינתיים הוא אמר שללא צו של בית משפט שניתן מאוד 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 במשורה, לאחר הליך ביורוקרטי יחסית מורכב, שהוא תיאר ברעיון, אין דבר כזה, לא קיים. וזו עכשיו, אני... עמדה שגם מייצג את משטרת ישראל בהודעה הרשמית שלה, גם השר לביטחון פנים עומר בר-לב אומר <חלת> שעל פי הבירור שהוא ערך, הדבר הזה אינו נכון. עכשיו, אני אגיד בכל הזהירות, מדובר בעיתונאי אמין מאוד ובתחקיר בנוי. לתלפיות של... ובעיתון אמין. ובעיתון אמין כן. מאוד. ו, ונדמה שיכול להיות שמשטרת ישראל פה תופסת אה, פוזיציה שיותר קשורה ליחסי ציבור, מאשר קשורה לדברים אמיתיים. כי אם אומנם התברר שהיא השתמשה, אז עכשיו גם גרמתם לשר לשקר, לקצינים שלכם לשקר, וגם עשיתם את אותם מעשים. אני, אני אומר לך מה דעתי בכללי, משום שאין לי את הכלים... ברעיון הזה ובקונסטלציה הזו לתת לך ברור. את הדין וחשבון אם היה או לא היה. אני רק רוצה להגיד דבר כזה, יש בעיה מאוד מאוד חמורה של פשיעה פלילית ושל פשיעה לאומנית במדינה. מערכת הביטחון הפנימית, כלומר מנגנוני הביטחון כמו המשטרה וכיוצא בזה לא חזקים. האכיפה היא לא התכונה החזקה ביותר שניתן ככה להצמיד למה קורה בתחום ביטחון הפנים בישראל, ואני גם משקיעה בסיפור הזה לא מעט אנרגיה וזמן. פשוט הבסיס הזה, ההבנה המאוד אקסיומטית הזאת, לפיה כדי שיהיה סדר וחוק במדינה, חייבת להיות משטרה חזקה. עכשיו, משטרה חזקה זה לא רק תקנים ותקציבים, זה גם התפיסה. של מה זה שוטר, האם הוא ראוי, האם הוא ערכי, האם הוא דמות שצריך קצת ככה שהלב ידפוק כשאתה רואה אותה. ופה, אבל הנה בדיוק הבעיה אינטרנטית, שהרי לגמי... אם משטרת ישראל פונה לשופט ואומרת, אנחנו רוצים האזנת סתר לראש משפחת פשע או ארגון פשיעה, הם יקבלו את זה. אגב, ברוב המקרים המשטרה מקבלת את הצווים האלה באחוזים מאוד מאוד גבוהים, שגם על זה עוד אפשר, גם בזה עוד אפשר לעסוק. אבל פה כשאתה מבקש לעקוב אחרי מחאת בלפור, או אחרי גורמים שמתנגדים למצעד הגאווה... לפי מה שנאמר ברעיון, זה לא קורה. זאת אומרת, יכול להיות שאותו אדם, ועוד פעם, אני לא דוברת המשטרה, אבל אמר מפורשות ובצורה מאוד רהוטה, שבמידה ואותו אדם שנחקר בגין מעשה פלילי, נחקר ובמקרה הוא גם הניף מתישהו דגל מחאה, זה לא עניינו. זה קורה, זה יכול להיות כי הרבה אנשים הפגינו. אבל הוא אמר קטגורית שהדבר הזה לא קורה משום שהאדם... כזה או אחר, הניף דגל שחור, לבן, אדום, ירוק, לא משנה. זו הייתה הגרסה שלו. חברת הכנסת וסרמן של... לנדר, ראית לא מעט דברים בחייך, באינסטינקט? למי את מאמינה? אני נוטה להאמין באמת למוסדות הממשלה ולמשטרה במקרה הזה. יכול להיות שאני אוכל את הכובע, אני מקווה מאוד שלא. ראינו ש-NSO עמדה במרכז משבר דיפלומטי מסוים עם צרפת. ראינו את NSO נכנסת לבלק-ליסט של ה דיפארטמנט האמריקני, אחרי מעקב, אחרי פקידים אמריקאים באוגנדה. נכון, על מספרים אמנם, עם שיא מקומי, אבל עדיין נדמה שישראל הרשמית צריכה אולי... קצת לייצר גבולות גזרה לחלק מחברות הסייבר ההתקפי שמבססות גם חלק מהטכנולוגיה שלהם על היחידות הטכנולוגיות של צה״ל. תראה, אין ספק שבמיוחד בסיפור הזה שהתגלגל על המשטרה כרגע ונבדק, לא נבדק וכיוצא בזה, הדבר הזה מוגן בחוק. כלומר, יש משהו חוקי שבסמכותה של המשטרה לעשות, ויש ליד החוק או מחוץ לחוק. כלומר, מה שלא חוקי. מה שלא חוקי, לא חוקי. אין פה דיון, וכך צריך להיות בעיניי. אגב, האירוניה היא שמי שאמור לאכוף, ובוא תזרום איתי לרגע, את זה שאסור אפילו להיות ליד החוק, צריכה לאכוף המשטרה. בכל מדינה, אגב. המשטרה לא מספיק חזקה היום, לא מבחינת היוקרה, לא מבחינת התקנים, לא מבחינת התקציבים. מהרבה מאוד בחינות כדי לברר, או הייתי אומרת אפילו להצהיר, או לוודא שהציבור מודע לזה שזה מותר וזה אסור, ולכן אנחנו רואים את הטשטוש הזה בכל כך הרבה מקומות במדינה, במערכת החינוך באלימות, באוטובוסים, ב... יש גם אה, אה, פשע פלילי וגם לאומני בהקשר הזה, בחוסר יכולת לעמוד בתור אפילו התפרעות ציבורית, בכל מקום, בכבישים, וזה משהו... שהוא אינהרנטי, אינהרנטי ויסודי מאוד בשביל אה, יציבות פנימית במדינה. עכשיו גברתי, כשאנחנו מדברים על משטרת ישראל, ופרשת אה, NSO שעוד תתברר, היא בעצם אה, מכה תדמיתית נוספת למשטרת ישראל בשנים מאוד מורכבות של, ה, של הארגון. זאת משטרה חלשה או משטרה מוחלשת? שהרי יש הרבה מאוד גורמים במדינת ישראל, הדעה שלי ברורה. שרוצים את המשטרה הזאת חלשה. הדעה שלי ברורה. לפני חצי שנה קמה ממשלה חדשה. אני חלק מהממשלה הזו. חייבים לחזק את המשטרה. היא הוחלשה בשנים עברו. אני לא מצביעה אצבע מאשימה על אף אחד ספציפי. מערכת שלמה מקבלת החלטות לגבי גופי הביצוע. משטרה היא גוף ביצוע. מי שמקבל את ההחלטות זה אנשים למעלה. לא, אם אבל זו טענה משמעות, תקציבים... משמעותית מאוד, מפני שמשטרת ישראל מצאה את עצמה ב-20 השנים האחרונות, חוקרת אה, בכירים במערכת הפוליטית, פעם אחרי פעם אחרי פעם, ראשי ממשלה, אכן. נשיא, שרים, חברי כנסת. אכן. עכשיו, אם מחלישים בצורה יזומה... את משטרת ישראל מהסיבות האלו, זו פגיעה אנושה בדמוקרטיה הישראלית. קודם כל, אני לא יודעת מאיזה סיבות היא הוחלשה. אני רק יודעת שכמי שחיה עשר שנים בלוד עד לפני כמה שנים, לא ניתן היה לתת מענה הולם למה שקרה שם במאי האחרון. במאי האחרון זו הייתה הפעם הראשונה מזה למעלה מ-20 שנה מאז שעליתי ארצה, שפחדתי, פחדתי על המדינה, פחדתי מה הולך להיות פה. כי לא ניתן היה להשתלט, ואז נאמר באופן רשמי, בשבעים ושתיים השעות הראשונות לא, לא ניתן היה אפילו לתת מענה. וגם אז נשקלו כל מיני שיקולים, האם יהיה לי גב, האם לא יהיה לי גב, יש תקנים, אין תקנים, הוסטו תקנים וכיוצא בזה. תראה, דמוקרטיה לא יכולה להתנהל ללא משטרה וגוף אכיפה חזק. זה בסיס, זה ממש אבני יסוד, ואני מאוד בעד לחזק אותה, כמובן. שחייב להיות פיקוח על, ה... על מה שקורה שם, וכמובן שחייבים לוודא שהיא פועלת על פי חוק, אין שאלה. בשום פנים ואופן אסור לאפשר לגוף כזה לא לפעול על פי חוק. ובנקודת הזמן הנוכחית, אחרנו, אחרי שראינו גם את האירועים במאי 2021, משטרת ישראל מסוגלת להבריא את עצמה, או שמדובר בגוף כל כך חולה, כל כך משברי, אחרי שכבר הביאו לו מפכ"ל מבחוץ, את רוני אלשיך וכדומה, שיכול להיות שצריך להגיד, תקשיבו, את הדבר הזה צריך לבנות מחדש. לא, אנחנו לא בונים דברים מחדש. המדינה נבנתה, יסודותיה, הייתי אומרת אפילו, ותסלח לי אם זה יישמע לך, אתה יודע, במשכן יש לעיתים נטייה להיות מאוד סינים, אני חושבת שהיסודות שלנו נפלאים. אבל גם היסודות של משטרת ישראל הם נפלאים. ובין היתר, גם המשטרה צריכה אה, לשוב לכוחותיה. הכוחות שלה חייבים להיות מוגברים מבחינת איוש. היא לא מאוישת. האם יש מענה מספק? אנחנו חצי ש... שנה לתוך הממשלה, יש לנו אתגרים אדירים בתחום ביטחון הפנים. פשיעה משתוללת באופן שקשה פשוט לתאר. יש פשיעה לאומנית גם, יש פרעות ו... והשתוללויות, בגלל שעוד פעם, לא ברור איפה, עולה, איפה הגבול. הוא מטושטש מה מותר, מה אסור, על מה, מה אתה יושב, ב... על מה לא. אמרת בתחילת הרעיון שכשאדם רואה שוטר, הוא צריך לחשוש קצת. טיפה, כן. מתוך יראת כבוד, מתוך איזשהו, איזושהי מחשבה, אני צריך להיות בסדר. כמו שנהוג בארצות הברית לדוגמה, אגב, כמו שנהוג באנגליה לדוגמה ובמקומות נוספים. אבל יכול להיות שחוששים ש... מהשוטרים בישראל, פשוט לא מכבדים אותם. אני לא רואה חשש ש... שהוא בעיניי מספיק. אבל חשש טוב, אני מדברת מנקודת מבט של אדם שחושב שהמשטרה צריך להיות סוג של ככה, צריכה להיות יראת כבוד מסוימת לגוף הזה, וזה דורש עבודה. האם כל הקצונה וההנהגה הבכירה של המשטרה זועקת את הדבר הזה? עד כמה שניתן לה להתבטא, ואתה מבין שיש מגבלות על האפשרות של הבכירים להתבטא, בוודאי בוועדות פתוחות לתקשורת, הדבר הזה נאמר, וצריך לתת את הדעת לזה. ונדמה לי שהדבר הזה גם ברור למשרד לביטחון פנים, למשרד ראש הממשלה, אבל אני כמובן אמשיך להיאבק על הסיפור הזה. גברתי, אנחנו עוברים נושא. ראינו אירועים משמעותיים בשבוע שעבר במגזר הבדואי, סביב מבצע נטיעות של קק"ל. אני מנצל את המומחיות שלך ואני רוצה לשאול, מה שאנחנו רואים במגזר הערבי הבדואי בנגב, זה אירוע לאומני או אירוע... פלילי, או שבנקודת הזמן הנוכחית כבר אי אפשר להבדיל? אני מאוד שמחה שאתה שואל אותי את זה. כי זה שילוב של אירוע לאומני עם אירוע פלילי. מה אני, למה אני מתכוונת? כמו שאמרתי קודם, הטשטוש במדינה קיים. בין מה מותר ומה אסור. האם מותר לך לחס... לחסום כבישים? האם מותר אה, לצפצף ולנהוג בפראות? האם מותר לגנוב איזה קצת בקר מפה, קצת להשחית אה, אה, חלקת אדמה אה, חקלאית של איזה גורם בדרום, בצפון לא משנה? הדברים קצת קצת נזנחו והם היו בשוליים לא מעט שנים. וכשהדבר הזה, כשפשיעה... לא מטפלים בה באמת ביד קשה, שאגב בעיניי זה חלק מהדמוקרטיה, היא תופסת תעוזה, אפילו הייתי אומרת חוצפה ועוז, וכבר הרציחות לא קורות אה, בלילה, הן קורות באור יום. אנחנו רואים את זה בכל החברה הערבית. הם כבר לא עם מסכות, הם פתאום בפנים גלויות. אנחנו רואים זה... פעילות ברשתות החברתיות. מטורפת, מטורפת. כולל מטורפת. פעילות אינטנסיבית שמתגאה גם באמל"ח צהלי שנגנב, בנשק, במעבר לפני סמלי שלטון שימ... וריבונות ישראלים, כמו תחנות משטרה עם קנה בולט מחוץ לרכב. יש פה אירוע אחר. אז מה שאני אומרת זה, אחד, צריך לחזק את מנגנוני חברת החוק, זה כבר דיברנו. בפירוש, כאקסיומה. וזה חשוב ללוד, לנגב, לצפון, לפשיעה בחברה הערבית, שכמובן זולגת. כי לא מעניינת את, את הפשיעה, גבולות, עדה, דת ודברים אחרים במיוחד. בסוף, אתה יודע, היא תגיע. זה דבר ראשון. הדבר השני, בעיניי לא מדובר פה בנטיעות או במשהו ספציפי כזה או אחר. צריך להסדיר את הסוגיה בנגב. בהקדם. כמו שנעשה בצפון, והוסדר העניין הבדואי בצפון, הרי הייתה אותה בעיה בצפון, היא הוסדרה. לא היה קל, לא היה קל. אבל המצב בנגב... הנושא הזה ברמה האסטרטגית, מנקודת מבט ציונית מאוד, זה חייב להיות מוסדר. אבל סוגיית הבדואים בנגב היא סוגיה שעברה שלבים. נקרא לזה, בחמישים השנים האחרונות. ממצב שבו צעירים בדואים התגייסו ליחידות צה"ליות, למצב שבו יכול להיות שההזנחה והיעדר ההסדרה ממש שלחו חלק מהצעירים בפזורה הבדואית או לתנועה האסלאמית או לארגוני פשיעה. וכשאתה מסתכל על אנשים שאומרים, אני רוצה להצליח בחיים, והדרך שלי להצליח בחיים היא לסחור באמצעי לחימה. או בסמים, כי אני רוצה את, ה, את רכב היוקרה, את ה-BMV או את המרצדס, כמו של השכן שלי, אתה מתחיל, מתחילה לך בעיה סוציולוגית הרבה יותר גדולה מאשר בעיה של ברור? פשיעה זו או אחרת. תראה, זה שיש בעיה רבת שנים, או ארוכת שנים, של תשתיות, של חינוך, חינוך בלתי פורמלי, היעדר הסדרה, זאת אומרת, הרבה מבתי הספר הם בכלל בפזורה. וכמובן, הסוגיה היא לא רק בנגב, אבל בנגב זה בא לידי ביטוי ביתר שאת, גם יש שם תופעה איומה. זה דבר שאני יכול לפתור איומה. עם מכסף? כי כן, אנחנו רואים תוכניות כסף עצומות מרכיב, של הממשלה, תוכניות חומש. כסף זה מרכיב קריטי, קריטי, קריטי מאוד, אך לא מספיק. עכשיו אני רוצה רק לומר מילה, אם אתה מרשה לי ללכת משפט אחד אחורה. דיברנו גם על פשיעה לאומנית. יש לנו אויבים מבחוץ, וזו באמת המומחיות שלי, החוץ, מאשר, יותר מאשר הפנים, שרק מחכים. הם מחכים לאותו תסכול, אותו ייאוש, אותו טשטוש גבולות מבחינת החוק והסדר, שהם יוכלו להיכנס ולהשפיע. אגב, האם ההצלחה שלהם עד כה הייתה מסחררת? לא. לא. אבל הייתה. התחילה. קצת, קצת, קצת לטפטף. חייבים לתפוס את זה בזמן, לטפל בתשתיות, לטפל בחינוך, בחינוך הבלתי פורמלי, להסדיר סוף סוף את הסיפור הזה של הפזורה, ואז פשוט לאכוף בצורה של 100 אחוז, לא 99, ואנחנו לא, לא מאות טובים בזה. גם במנטליות. ה... ראיתי את האירועים אה, בשבוע שעבר בנגב, נזכרתי באירועים במאי האחרון. אה, שוב, כבישים שנסגרו בנגב, צירים מרכזיים. כביש צומת שוקת עומר, צומת שוקת מיתר, הכניסה ליישוב רתמים, ראינו את תושבי ערד במאי האחרון ממש נצורים, כך גם תושבי מושב נבטים במועצת בני שמעון, זה בלב מדינת ישראל. ברור. Uh -huh. ומה שהאזור הזה עובר במידה רבה זה דברים שראינו בעיקר מיהודה ושומרון, ופעילות כזו. כמה זמן נותר לנו עד שתחל אינתיפאדה בנגב? תראה, החמאס מנסה, הוא ניסה בגדה המערבית, ביהודה ושומרון, ניסה, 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 הצלחה מאוד מאוד חלקית, כי גורמי הביטחון של הפתח רואים בחמאס אויב יותר גדול מאשר הם רואים בנו, ועצרו את זה. גם אין היענות עדיין ברמה מספקת בשביל היעד שהציב לעצמו החמאס. הם גם מנסים מבפנים. אגב, הם מנסים כל הזמן, גם מבפנים. ניסו בלוד, ניסו במקומות נוספים בארץ ומנסים גם בנגב כל הזמן. העובדה שקיימת הופעה נוראית, כלכלית-חברתית, שקוראים לה פוליגמיה, שגם מאפשרת אה, דור שלם של חבר'ה צעירים, שבאמת, ואני, ואני מדברת פה לא על מרבית האוכלוסייה הבדואית בנגב, יש הרבה גורמים משכילים, יש הרבה גורמים נורמטיביים. הבעיה היא שאותה קבוצה, היא כל כך הרת אסון עבור המדינה הזו, שהאימפקט שהיא עושה בהשתוללויות וההתפרעויות, זה באמת, זה עניין גורלי. ואני חושבת שאם לא נתעורר, אין לי זמן לתת לך שהוא מדויק. אבל אנחנו חייבים, הכל בסוף חוזר לשאלה הראשונה שלך. חוק וסדר, גורמי אכיפת חוק. כסף זה חשוב, אבל זה כסף לצד אכיפת החוק, שהיא הראשונית, אומרת... ובטווח הארוך, תשתיות, חינוך וכיוצא בזה, תעסוקה. מקל וגזר. כן. עוברים לנושא הבא. את עומדת בראש השדולה למען הסכמי אברהם. האירוע הזה של, הסדרי, של הסכמי אברהם, ככה ממש, בסוף הכהונה של טראמפ, ומה שהתברר גם כסוף הכהונה של בנימין נתניהו, האספקטים הכלכליים הרבה פעמים לוו ב... הערכת יתר. היו בטוחים שמדובר פה בבוננזות שהכלכלה הישראלית לא ראתה, וגם ראינו את כל השופוני הישראלי שנכנס לתוך המפרציות ומסביר להם למה הם זקוקים לישראל כדי לשרוד כלכלית. יש לנו מידה מסוימת, חיננית, משהו של חוצפה. כן, יהירות ישראלית משולבת בחוצפה יהודית. עכשיו אנחנו מתחילים קצת לקבל פרופורציות. כמה באמת הפוטנציאל הוא גדול? כשאנחנו מדברים גם על טכנולוגיה, גם על אנרגיה, גם על יכולת להיכנס לשווקים חדשים, שבעצם אפשר להלבין אותם דרך הפעילות במפרופציות. מתרגשת לענות לך. תראה, איחוד האמירויות, היקף הסחר הוא משמעותי. הוא עומד על יותר ממיליארד שקל. מיליארד שקל או מיליארד דולר, אני חייבת לבדוק את זה וזה מאוד משמעותי, אבל הוא, אנחנו, אם אנחנו משווים למצרים, שזה עדיין עומד על 300-400 מיליון שקל אחרי כל כך הרבה שנים, מדובר על היקפים שונים לחלוטין, ומה שנקרא הפוטנציאל עוד אדיר. בחריין? אפשר, מה שנקרא, לתת גז, כן, תרתי משמע, אבל באמת אפשר להגביר ויש הזדמנויות. יש הזדמנויות? פשוט הישראלים עוד לא ככה גילו את האוצר שם, ומרוקו גם, יש עסקים, יש היקף, אבל בהחלט הפוטנציאל רחוק מאוד מלהיות ממומש. אני רוצה לומר לך שדווקא בהקשר של הסכמי אברהם, ואני מקשרת את זה למה שדיברנו קודם, אם אתה מסתכל בפרספקטיבה אסטרטגית, מערכתית, על האזור, אתה יכול לעשות דברים מדהימים, כמו למשל פאנלים סולאריים, גריד של חשמל מהאמירויות, דרך ירדן ועד הדרום וישראל, שבעצם זו אנרגיה חלופית לכל דבר. כלומר, אתה פחות מזהם, אתה מוזיל באופן משמעותי את החשמל. עבור, עבורך, עבורי, עבור כל גורם במדינת ישראל, אבל מאוד מאוד חשוב, אתה מייצר שני דברים. אחד, פוטנציאל תעסוקה בנגב, למי ששומר על הפאנלים, למי שמתפעל את הפאנלים. מי ששומר על הפאנלים, אז אנחנו מבינים כבר את ה... למשל, כן. לא, ההפך, ההפך, מי שנהנה שהפאנלים הוא בעצם בחצר האחורית שלו, יכול להיות גם האבא והאימא של אותם פאנלים מבחינה חוקית. וזה חידוש מרענן, אתה חייב להודות. לא זה חידוש דוד. אוטופי, כן. או, אבל... וזה בר ביצוע, אגב, אבל יותר מזה, זה מאפשר לנו בעצם לייצר עוגן, הרי יכול חס וחלילה לקום דור שלא הכיר את יוסף. אנחנו צריכים עוגנים בתוך הסכמי אברהם, עוגנים כלכליים שהם ווין ווין, וזו דוגמה לאחת מהם. אני אשתמש בקלישאה. יש פה פוטנציאל למזרח תיכון חדש, ולצירים <אח> בין ירושלים לקהיר, כמובן אולי דרך ריעד ומדינות אחרות, שבהם אתה מייצר פה. איזשהו מזרח תיכון, שאולי גם מבוסס דרך אגב על היציבות האנרגטית של הגז הישראלי, גם זה בסדר, ואתה אומר, אוקיי, יש <אח> פה כמה סוגיות אחרות, נשאיר אותן לימים אחרים. המילה מזרח תיכון חדש היא מילה, היא יותר נכון זו פרזה של מי שהמורי ורבי, שמעון פרס. זה משפט יפה. אנחנו כציניקנים במדינת ישראל נוטים ככה... ל ל ל ל להתבונן קצת בציניות על משפטים מהסוג הזה, אז בואו נשים אותו רגע בצד. לא, ודווקא האם... דונלד טראמפ, שבאמת אה, בהרבה מאוד מובנים היה ציניקן גמור. גדול. ובכלל אה, לא הבין את כל הריבים ואת הגיאופוליטיקה של המזרח התיכון, ובסדר, אז יש שיעים ויש סונים ויש דיל... יהודים, אבל יש דולר, ואת הדולר הוא הבין, והוא אמר, אז תעשו הסכם על הדולר. אז אני רוצה לומר לך שאני לא רק אופטימית לגבי הדבר הזה, מכיוון שאני גם מאורה בהרבה מהפרטים, ובאמת ההסתכלות שלי היא הסתכלות מערכתית, אסטרטגית, אזורית. אני חושבת שהפוטנציאל פה הוא אדיר והוא בר מימוש. האינטרסים גוברים על נקודות המחלוקת, וזה פשוט מדהים. זה מדה מדהים, מדהים. אני הייתי לאחרונה עם שר הביטחון בני גנץ במרוקו. ביקור ראשון ובאמת היסטורי של שר ביטחון ישראלי על אדמת מרוקו. תשמע, מעבר לה, להסכמים והשיתוף פעולה הביטחוני, שהוא מועיל בצורה בלתי רגילה לשני הצדדים, יש פה משהו שהוא סופר מרגש, זה משהו אחר. יש אינטרסים משותפים, אנשים מתרגשים נוכח הדבר הזה. ככל שהאנשים, לא ההנהגות, ירגישו בזה, כך איתה וכך היציבות של הדבר הזה באמת תהיה לאורך דורות. ולזה אנחנו צריכים לשאוף לעגן במיזמים כאלה כמו הדוגמה שנתתי, אזוריים, הייתי אומרת אפילו אה, יהירים באיזשהו מובן, ככה אקסטרווגנטים, כי זה מה שיעגן את, את, את אותו שלום, את אותו אסון. עד כמה הבחירה של ג'ו ביידן לבית הלבן עצרה. את התהליך שדונלד טראמפ החל עם הסכמי אברהם. אז זהו, היה חשש מאוד גדול בהתחלה שהיא באמת עצרה, ואפילו היה ממש קו מאוד ברור בתקשורת האמריקאית, שמא הבית הלבן לא מוכן אפילו להגיד את צמד המילים Abraham Accords. אני כשטסתי לשם לפני כמה חודשים, היו לי פגישות עם מספר גורמים מאוד מעניינים בבית הלבן, התעקשו. והדגישו שוב ושוב שאין דברים בגו. היו זאת, הרבה התבטאויות. ובכל זאת, הסיטואציה התבטאות. הזאת, הפנומנה הזו שמדינה... אחרי מדינה, אחרי מדינה מצטרפות זה נעצר, עובדתית זה נעצר. קודם כל זה לא מדינה אחרי מדינה אחרי מדינה אחרי מדינה, זו מדינה אחרי מדינה אחרי מדינה. סודאן ככה מתנדנדת בין uh, עצמה לבין עצמה. Uh, חבר הכנסת uh, אלי כהן בהיותו שר מודיעין כבר קיבל שם uh, M16 מאחד uh, הפקידים הבכירים. כן, זה חביב. זה... מעניין אגב, מה הוא עושה איתו. כן. אין לי שמץ של מושג, אבל אני יכולה לומר שהסודנים צריכים קצת... זמן לייצב את המצב המאוד מורכב בתוך המדינה. בכל מקרה, אני... תמיד פימי, אפשר להציע להם טכנולוגיה של NSO. אם אתה מאוד מתעקש, אתה יכול לנסות להציע, לא בטוח שהם יגידו גם לא. אבל ביידן דווקא רוצה לייצר את הבייבי שלו, ולהשאיר חותם בהסכמי אברהם שלו, שזה דבר נפלא. האם זה יגרום לעצירה? בעיניי. בעיניי, לא. ההפך הוא הנכון. הפרס הגדול... נותרה סעודיה. אתה רוצה שאני אומר, אתה רוצה שאני אעריך, אתה רוצה שאני... אני מבקש לנצל את המומחיות שלך בתחום כדי לשאול בסוף מנהיגת העולם הסוני, שומרת המקומות הקדושים, ומדינה שראינו שזה הולך, הולך לשם, הולך ומתקרב, ועדיין לא. אני מריחה את זה. אני מריחה את זה. אני לא במנגנוני הביטחון היום, אני לא חשופה למידע. אני מריחה את זה. אנחנו צריכים לתת לדברים להתבשל, וכמו שאדם מאוד חכם שאני ככה מקשיבה לו, אומר, יש דברים שמתבשלים טוב יותר בשקט. מה האינטרסים? וואו, אין להם סוף. תעזרי לנו. לגיטימציה, שיתוף פעולה כלכלי. Uh, תפיסת uh, הרתעה מאוד משמעותית נגד ציר uh, גורמים uh, שמאוד מאוד מדאיג אותנו לאחרונה. Uh, עסקאות ברמת העוגנים שדיברתי עליהם קודם, לא ברמת הכסף עבור טייקון כזה או אחר, ברמת העוגנים, כלומר uh, תשתיתית באופן שיישאר אחרינו ובאמת ייטיב עם האזור. אלה הדברים שבעיניי שיתוף פעולה עם מדינה כמו סעודיה באופן גלוי אף יותר מאשר באופן מה חסוי. מה האינטרס תראה, גם לסעודיה יש אינטרסים אה, אזוריים, ביטחוניים. אה, אני הייתי אומרת שכלכליים בשלב הזה קצת פחות מבחינתנו בוודאי, אבל אם אתה מסתכל על ההסכמי הבראה בצורה נכונה, מערכתית, אסטרטגית, אתה לא רואה את ישראל שאנחנו נוטים ככה להתמקד בה. אתה רואה מערך שלם של מדינות שרוצות פחות או יותר אותו הדבר. בראש ובראשונה יציבות ביטחונית, שלטונית, ופה אין דעה, הם כן טובים, ההנהגות טובות, ההנהגות לא טובות, כן, לא, אבל יציבות. כלומר, איזשהו, איזושהי אפשרות לקדם עסקים, לקדם מיזמים. שהם טובים ברמה של הבריאות, ברמה של התשתיות, ברמה של האקולוגיה וכיוצא בזה, משנה, לגמרי מבלי את לפחד ממלחמה. וזה משנה את הפרספקטיבה על האביב הערבי. מפני שכשראינו את הבוקה ומבולקה ואת האי היציבות שהוא הכניס בהרבה מאוד מדינות בעולם הערבי, וגם כמובן עד המגרב, אמרנו לעצמנו, אוקיי, זה הולך לכיוונים מאוד מאוד לא חיוביים, סדר גודל של עשור אחרי זה, אתה רואה פה... אני לא רוצה להגזים בהיבטים ההיסטוריים, אבל אם הסכם סייקס-פיקו עיצב את המזרח התיכון בשלבים ראשונים, ואחרי זה כמובן סביב הקמת מדינת ישראל, יכול להיות שזה שלב נוסף שבו מעצבים מחדש את המרחב כולו, הכל דרך הגז והכסף. אני חושבת שהסכמי הבראה, ופה צריך לתת קרדיט, ואני נותנת אותו באהבה גם לנשיא לשעבר טראמפ, גם לראש הממשלה לשעבר נתניהו, על... משהו שהוא משנה כללי משחק, שהוא אסטרטגי, ושהוא לחלוטין לחלוטין בסדר גודל של סייקס פיקו. זו ראייתי. אני חושבת שעוד לא התחלנו לממש את הפוטנציאל. אגב, במדינת ישראל אין איזה פרויקטור על שמרכז ומתכלל את כל הסיפור הזה, וזה חסר, זה צריך להיות. אין גם גורם, אין איזה אבא ואמא. יש את משרד החוץ כמובן. משרד החוץ. שהוא מאוד מאוד חשוב. אבל משרד החוץ, אל תשכח, עסוק בהמון, המון, המון דברים בסדר גודל של תקינה. יכול להיות שזה גדול קצת פעינה. על משרד החוץ. זה לא עניין של גדול, זה צריך להיות ברמה של משרד החוץ הוא השותף העל. אני חושב שמצאנו... הוא עמד מאחורי ההסכמים, אגב, בתכלס. אני חושב ההסכמים. שמצאנו פעם באולפן תפקיד לבנימין נתניהו הרי פרישתו מהפוליטיקה. <laughs> <laughs> אני אשאיר את זה לאחרים לקבוע, מה שנקרא... חברת הכנסת... I'm Out of my water. חברת הכנסת רות וסרמן לנדה, תודה רבה שבאת אלינו לאולפן המדד לך. אחד על אחד כאן בערוץ כנסת, תודה גברתי. תודה גם לך. אנחנו מסיימים את התוכנית, מזכירים לכם, כל התוכניות שלנו, כל הרעיונות, הכל זמין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה וכן גם עוד עומק. גם בשבוע הבא נפגש.